אז שלום וברכה, אני תתיהו, אני בן 18 מתפוח. כן, אז לפני יומיים אני מכרתי את הכבשה האהובה עליי. אתה יודע, לממן את העלייה הראשונה שלי לירושלים. יש לי 113 אחים, אני קצת כמו יוסף עכשיו, כאילו כולם מקנים שבאתי פה לירושלים ולהם עוד לא יצא לרוב. וכן, אתה רואה אפילו יש לי פה את הכותונת. מה הייתה השאלה? מה אתה בכלל לעשות בירושלים? שאלה אחרת אפשר? When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without wanting love. מה בעצם היית אומר שהמטרה שלך בחיים? הייתי אומר שהמטרה שלי זה לחבר כאילו יהודים שלא מחוברים וכאילו לעזור להם להתחבר לחיבור, אתה יודע. And the world's all right with me. Just one look at you, and I know it's gonna be. כולם אמרו לי, מתתיהו, אתה לא רוצה ללכת לירושלים פעם אחת? אתה שליח אדוני. אבל יש שם, אתה יודע, אנשי חושך, תעזור להם. אמרתי, טוב, אתם צודקים, כאילו, אולי כדאי לי באמת ללכת. בוא, מטאפורה. נפש האדם אחרי שהוא מתחזק. אוקיי, אתה מוכן? המטרה שלי בימים הקרובים היא להראות לעולם החושך את האור. רואה לשם? אתה רואה את הקבוצה? בגלל כדורגל? כן, עם הקבוצה. אתה רואה את הקבוצה? כן. כן, השחקן הזה שם, עם הוורוד. מה זה? זה... שכחתי איך קוראים לו. אבל הוא... אוקיי, אתה מוכן? תראה. הוא מביא לנו את כל הגביעים. הוא? אתה יודע למה? למה? הוא מאמין. באלוהים? באלוהים? מדע? האם מדע עשה את זה? לא? אלוהים. מדע והאלוהים לא בדיוק הולכים ביחד, לא? כן, וזה בדיוק הקטע. אני מביא אנשים שלא יתחברו ואני מתחבר אותם. כן. אדון מתנחל, פה לא מתנחלים, הם פה התנחליות, ואתה גם לא יכול להקים פה התנחלות. זה גאוני! איך לא חשבתי על זה לפני? להקים התנחלות במוזיאון המדע! אוי ואבוי לי, שאלוהים ישמור. הייתי רוצה להקים התיישבות הגס. התנחלות או התיישבות? התיישבות הגס. זה מושלם, עם הכוכבים. איזה מציציות, אתה רוצה להקים התנחלות? לך לנחלאות. אלוקים? זה אתה? איזה אלוהים? ילד מפגר. זה הייעוד שלי. להקים התנחלות בנחלאות. כל כיוון שבו הלכנו לא הוביל לשום. מה זה ירושלים בשבילי? אתה מכיר את המשפט? אשכך ירושלים, אשכך ימיני. שנעצור את השעון, זמן עבר מול העיניים, אתמול נראה פתאום כל כך רחוק, זרי פרחים שנשכחו, נפלו עוד באותו היום. זה יכול להיות. פה יהיה בית מדרש. פה... רגע. פה עוד בית כנסת. רגע. איפה יהיה הסופרמרקט? מה יהיה בהתנחלות הגף הזאת? דבר ראשון, אתה נכנס, יש לך פה
עץ הגס פה, עץ הגס פה. אז אתה יודע שאתה ביישוב הגס, אין בלבול. אתה בא, בית מדרש, בית כנסת, מאחור היה את הסופרמרקט. לא. לא. לא, איפה יהיה הסופרמרקט? השם, למה לא אמרת לי שזה יהיה כל כך קשה? למה זה כזה מסובך? מתי אני כבר אמצא מקום? מישהו יש טישו? אבא, אני פוחד ליפול, אני תלוי בין ארץ לשמיים, כי אל מטיב אתה בחסדך, אני לבד, אני צריך אותך. אבא, אני בונה תיבה, לפני שהמבול הזה יגיע וישטוף את כל התאבות, זמן אליי זוגות זוגות. אבא, תתקן אותי, הנשמה הזו קרועה לשניים, אני עומד אבל חייב לזוז, תאיר אותי באור. מתתיהו, חזור הביתה חיש מהר. הפלישתים פרצו את הגדרות. אוי, השם ישמור אותם, אני חייב לחזור. לא, זה פה. פה גדלתי. לא מאמין. כל הם הרסו. כל הבניות האלה. פה היה המקווה. הכל הם רוקנו. איזה זיכרונות. אנחנו הקמנו את כפר תפוח, שתדע לך. כן, אבא שלי, משה, הוא הקים את כפר תפוח. יאללה. סליחה, אדוני? אני יכול לעזור? לא, אני בסבבה, עזוב אותי. בסבבה? בכפר שלי אתה בסבבה, אה? יא בן זונה! טוב, מתתיהו, אפשר באמת שאלה אחרונה? באמת שאלה אחרונה, אני מבטיח. איפה אתה בעצם מתכנן להקים את ההתנחלות בשם הגס? זוז. תעצור אותו.